רגע, עינת, את מצלמת בלי שלטים. שר השיכון, לתושבים בשכונות אין בך אמון. חולדאי משתפא הון וגורם לנו אסון. חולדאי משתפא הון וגורם לנו אסון. איפה המגפון? חלמיש מתבלבלת, את העיר היא מקלקלת. עשירים מתעשרים על גבם של תושבים. עשירים מתעשרים על גבם של תושבים. וחלמיש מוצצים את קופת הפיצויים. חלמיש שודדים את קופת הפיצויים. חולדאי השחצן, תושבים הם לא נדל"ן. חולדאי השחצן, תושבים הם לא נדל"ן. חולדאי משתפא הון וגורם לנו אסון. בסדר, מה שלומך? כן, כן, אוקיי. גורם לנו אסון. חולדאי משתפא הון וגורם לנו אסון. עשירים מתעשרים על גבם של תושבים. עשירים מתעשרים על גבם של תושבים. עשירים מתעשרים. חלמיש שודדים את קופת הפיצויים. אנשים לא שומעים אתכם בעיריית. בתור תושבת שהולכים. חולדאי השחצן, תושבים הם לא נדל"ן. אטיאס, והשלטון לתושבי השכונות אין בך אמון. חלמיש מתבלבלת, את העיר היא מקלקלת. חלמיש מוצצים שודדים את קופת הפיצויים. העשירים מתעשרים על גבם של תושבים. אטיאס, שר שיכון לתושבים, בשכונות אין בך אמון. לא הבנו את הקשר. לא הבנתי, גם אני מה כתבו לי. חברים, יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, והמאבק הזה בדיוק נובע מאותה תמימות של התושבים שעשרות שנים נתנו אמון במערכת, והנה אנחנו נמצאים שוב פעם ועוד פעם במאבק על הבית שלנו. אז הבלבול הזה נובע בדיוק מאותו מקום שאנשים שמנהלים את החיים שלהם בכנות וביושר מוצאים את עצמם מתגוננים מדי פעם. לכן אני אומר לכם, תושבים יקרים, אלה שיושבים בבתים, לצאת החוצה ולהביע הזדהות, כי המאבק הזה כאן הוא המאבק על הבית שלכם. צאו החוצה והביעו הזדהות. אני מבקש קצת הקשבה. רבותיי, נמצאים איתנו פה חברים ממועצת העיר, חברי כנסת. בינתיים הגיע אחד. אני מקווה שאת מי שהזמנו
יגיע גם כן. תקשיבו טוב, אני ממתחם מחל משה דיין. מה שקרה לנו, אני לא רוצה שיקרה לכם, תשימו לב מה אני אומר. ואם אתם לא תחשבו טוב ותצאו להפגנות ולעשות בלגן, לא יעזור לכם שום דבר. לא יעזור לאף אחד כלום. יפנו אתכם כמו זבובים, כמו שלקחו אותנו וזרקו אותנו. הביאו לנו 1,000 יס"מניקים כאילו אנחנו מחבלים. ורבותיי, אני מציע לכל אחד ואחד, אבל באמת, כל אבן או כל פינה שינסו להוריד פה, כל התושבים, כולל הילדים, תינוקות, לא משנה מי, כולם יגיעו לאותו מתחם. ולא לתת להם לעשות מה שעשו לנו עד היום, מתעללים בנו, ואין לנו שום דבר. כל זמן שאתם מחזיקים בשטח, אתם הבלבטים. אם לא תעשו את מה שאני מציע לכם, אתם תגיעו רחוק מאוד ותתגלגלו בבתי משפט ולא יהיה לכם שום דבר. הסוף שלכם יהיה כמו שלנו, אבל אולי גם יותר גרוע. למה הממסד עכשיו נגדכם? הרדיפה אחרי עדות המזרח משנים היא לא נפסקה, רק פשוט מורחים אותה מדי פעם. זה כמו שמורחים שוקולד על לחם בשביל הילד הקטן שילך לבית ספר, עובדים עליו, אוי זה טעים, והוא ממשיך הלאה. עכשיו אני רוצה ברשותכם להזמין, אלי בן מנחם נמצא פה? אלי בן מנחם נמצא? הוא יבוא בפסוק. טוב, ברשותכם, אני רוצה להזמין את חבר הכנסת מר דב חנין, שהוא הולך לצידנו הרבה זמן. הוא יישא דברים והקשבה מצידי, אתם יכולים גם לסגור את הכביש שלא ישמעו.